בוקר טוב, בוקר טוב. נדבר על הקריאת שמע בבוקר. עוד תלת זיים בבוקר. בבוקר, איך שמתחיל האדם את היום, ככה מסיים אותו. קריאת שמע על המיטה, זה נותן את החיים לאדם. קריאת שמע על המיטה, אדם מפקיד את הנשמה לבורא העולם, ואחר כך הוא צריך לשתוק. אם הוא מדבר, הוא מפקיד על מישהו אחר. אז חבל מה שקרה. אז צריך לשתוק. מה זה לשתוק? נלמד רק זוהר, לגרוס, או משניות, או דברים שאפשר לקרוא בלילה. אם הוא רוצה, הוא שילך לישון. אם הוא לא עושה את זה, הוא מפקיד את הנשמה שלו לבורא עולם, בבוקר הוא קם מבולבל ומסובך עם עצמו. למה? כי יש מלחמה כל יום ליהודים, מלחמה מצרה, לתת לו לחיות, או לא לתת לו לחיות, ליהודים. כל יום נלחם על החיים שלו. ליהודים הרבה יותר קשה, כי יש להם את הטוב ואת הרע בין העיניים, מול המוח, מול המחשבה, הם כל הזמן מבלבלים מה לבחור, מינה ושמאל, ביושר, באמת, לגנוב, לשקר, כל הם מסובכים. הם מרגילים לצבוכת הזאת, מרגישים טוב עם זה, לא מרגישים איזה בעיה קשה. הרגל. מי שלא נשמה, הוא חושב כל הזמן רק רע כל היום, ולעשות רק רע כל היום. ההפך מקיום עשרת הדיברות, מי שאין לו נשמה, מי שלא יודע כמובן. יש גם כאלה יהודים, שכביכול הם יהודים, אבל אין להם נשמה. אבל אמרו שהם יהודים. ויש כאלה שהם לא יהודים, חושבים שהם לא יהודים, כן הם יהודים. הם לא יודעים שהם יהודים. אז קריאת שמע על המיטה, נותן חיים לאדם. למה חיים? למה כשאדם הולך לישון, במשך היום הוא נחלש, נגמר לו כל החשמל בגוף, כי יש לו את הנפש הבהמית שלוקח את כל הכוחות של האדם. ובסוף היום, הנפש הבהמית היא מרדימה אותו. והאנרגיה, החשמל שבגוף, הכל נגמר. אז יש כאלה שישנים באמצע היום, אבל זה לא תופס כל כך. תופס, הוא נח, הגוף נח, אבל לא, זה לא שלימות של שינה. אז אדם כשאומר שקריאת שמע על המיטה, כמו שצריך לפי ההלכה בדיוק, משהו יושן. הוא הולך ונרדם, שותק ונרדם. אז הוא מוגן הצינור של כל יהודי יש צינור מעל הראש, עד לקדוש ברוך. מי שלא יודע כי הוא לא רואה אותו, אז הוא לא יודע, אבל יש דבר כזה. יצא לו מהמצח, עד לבורא העולם. כולם מחוברים לקדוש ברוך הוא דרך הצינור הזה, כל היהודים. והנשמה יוצאת מהגוף, טסה לבורא העולם, כמו שאתה מבדיל בין מחשבה הזאת למחשבה הזאת, מי אותו, כמו אתה חושב על שולחן על כיסא, כבר הגיעה הנשמה למיליארד קילומטר, לא יודע כמה בדיוק יש את המרחק. כמו שאתה חושב, ימינה ושמאלה, ככה המחשבה, גם המחשבה שאדם חושב עכשיו על אמריקה שמתפרקת, כמו שחשב הנשמה שלך גם הגיעה לשם, דוגמה שנבין. יותר קל פשוט ולהבין, כשאתה מדבר בפלאפון עם מישהו מניו יורק, אתה שומע את הנשימות שלו, כאילו הוא מצלה אתך פה. אז אם הדיבור מגיע עד לשם, אז מה המחשבה? הרבה יותר מהר, פי כמה וכמה. אז ריבונו של עולם, בכל זאת שהאדם חטא ומה שקרה עם האדם הראשון, הוא נותן לו כל מיני כלים מיוחדים לצאת מהסיטרה. אם האדם לא יוצא לצאת מהם, הוא הצגה, חליפה, הכל בסדר, יפה מאוד. בגדים יפים, חייך. כיפה אין כיפה, כן יש כיפה, לא משנה מה האדם. הדתי, לא דתי, יהודי. אז אדם שיוכל לישון, הוא קורא קריאת שמע על המיטה כמו שצריך. אז הנשמה שלו לא זזה מהצינור שנמצא על דיבור העולם, הולכת וחוזרת בחזרה. וחולים חלומות מדויקים וטובים, יש שם הפחדות. יש שם דמיונות ויש שם הפרעות. אם הוא לא קורא קריאת שמע על המיטה, בבוקר קם או חלומות שמפחידים אותו וחשוך למות כל רגע, או שהוא קם מסובך כולו בלי מצב רוח מיואש, רוצה לחיות בשביל לחיות, קם בבוקר כאילו עבד שנה שלמה, הוא עייפות וידע מאוד, אוף אוף אוף, נמאס לו לחיות. רק אחרי שעתיים מתחיל לחזור לעצמו, מתחיל לזרום אדם בגוף, מתחיל לרצות לחיות.
לא כל יהודי זה ככה, יש ככה וככה. אז זה רק יהודים. אז זה אדם עכשיו, זה נתן לו, איך נתן לו חיות? כשאדם קורא קריאת שמע על המיטה, קורא כמה פרקים משניות או זוהר, או לגוז זוהר, ולישון. אז הוא הולך לישון, הנשמה, מפקיד את הנשמה לבורא עולם, הנשמה חוזרת אליו בלי שום הפרעות, בלי שום קליפות, יש את ההגנה, נתן אותה בידי הקדוש ברוך הוא בהגנה. אם הוא מדבר, סתם דברים מיותרים, שאין צורך בזה, אז כל הקליפות שעשית להם נדבקים לו בנשמה כשהיא עולה למעלה. נדבקים, נותן להם לחיות. למרות שזה צינור גם. מבלבלים אותם, משקים אותם. דוגמה, אדם שעוזב את העולם, הגיע הזמן שלו, 120, 150, 230, לא משנה מהגיל שלו. עוזב את העולם. חודש לפני זה מתאמן לעלות למעלה, כי הוא הולך להיוולד מחדש למעלה. כמו שהוא נולד פה בעולם הזה מחדש, לקח לו 9 חודשים, עד שהכיר את זה. עד שהוא נולד, ואחר כך עוד שנה, הוא פה אחרי 9 חודשים שנוצא, הוא יוצא לו להעביר העולם, הוא לא יודע איפה נמצא. אבל גם אותו דבר שעולה למעלה, למרות שהאדם, כל יום הנשמה היהודי עולה למעלה. כשעולה למעלה נשמה יש הצינור, כשאדם עוזב את העולם, אין גוף, אז היא... איפה הולכת? אז היא צריכה ללמוד חודש לפני זה, או 40 יום, את הדרך להגיע למעלה. אם עשתה, האדם הזה עשה דברים טובים בחיים, במצוות, בחסד, באהבה, בשלום, התפלל לבורא עולם, מלווים אותם מלאכים עד השמיים. ואם לא, אז היא... אם מגיעה לגן עדן, אז איפה תגיע? או כף הקלע, או גיהנום, אתה לא יודע. גם בגיהנום יש 12 קומות. יש קומה הכי נמוכה, ויש קומה הכי גבוהה מעל כולם. אתה לא יודע מה המשקל שוקלים אותם. גם בגן עדן זה דבר. גם יש 12 קומות, וקומה טובה, ואתה טובה, ואתה טובה, לפי הדרגות שעולה, אין ירוד ישר למעלה. צריך אדם להתרגל לכל דבר, כמו שהוא מתרגל לפה לכל דבר, גם שם אותו דבר, בדרך אחרת, בלי גוף. כשאדם קורא קריאת שמע על המיטה, אז הוא מגן, הוא שומר על כל הטוב שהלך לישון איתו. דוגמה, אדם התפלל לערבית, מנחה ערבית, ולמד תורה בערב, ועשה מצוות, ושמח, ובא לבית, אך הולך לישון. עם הכל הטוב שהיה איתו כל היום, הוא יושן. בבוקר הוא קם עם הטוב הזה. אבל אם הוא לא קורא קריאת שמע על המיטה, כל מה שהיה לו טוב באותו יום, נמחק. לא נמחק, נשאר, אבל הוא לא זוכר. הוא לא איתו. כי עשית ובלע אותה מהנשמה. בבוקר הוא קם, הוא לא רוצה לקום, נמאס לו, מיואש, עוד יום, ועוד לקום. זה קריאת שמע על המיטה. כי הוא מפקיד את הנשמה שלו, הקדוש ברוך הוא. בבוקר, כשאדם קם בבוקר, ישר, שעון קם להתעורר, הוא ישר... דקה, חצי דקה יושב במיטה קצת, שפוקע עיניים, שזה מדם בגוף, להקשיב טוב, לא להפסיד את זה חבל. פוקע עיניים, אחר כך חצי דקה, דקה, קם ויושב, לא עומד. אחרי שיושב עוד חצי דקה, עוד דקה, ובאותו רגע שיושב, מושך את הנשמה בחזרה, מודה לפניך, עושה, מודה. הקדוש ברוך הוא, שיחזירו את הנשמה, מודה. אדם יכול להישאר גם בלי שם כמה זמן. ליהודים זה משהו אחר, גויים אין להם כלום. מי שאין לו יהודי אין לו שום דבר. אוי, אוי, חי ככה. חושב רק דברים לא טובים. כל היום. אין לו אפילו שנייה טובה, כל העם. הכל לטובתו הכוונה, גם יעזור לך לטובתו. גם תראה, עוזר לך בבקשה, מה שלומך, ולעזור, זה לטובתו. כי הוא צריך לך משהו. לא עושה זה כדי שהוא לחסד, כדי לעשות טוב בעולם. נותן לך, עוזר לך בלי אינטרס. מה הבעיה שבו? לא בעיה, לא בעיה הקדוש ברוך כלום. אבל מה, למה הקדוש ברוך הוא מפריע לו מאינטרס? למה? כי עושים אותו. מחפשים את ראש העיר, את הסגן שלו, את הסגן שלו שיבוא אחר כך אותם. מי שיחייב אותי בעוד כמה שנים. אנשים מחפשים רק אינטרס. לא כולם, מחפשים. אולי יבוא ישועה, והקדוש ברוך הוא בשנה מסתכל. הוא אומר, איפה אני? מה, אני לא רואים אותי. מה אני לא... נכון, לא רואים אותי. נכון, אני לא רואים אותי, אבל אני יהודים, יודעים מה כתוב, יודעים הכל. אז למה הם מחפשים
פטנטים אינטרסנטים מכל מיני כיוונים ולעקוף אותי, אבל הם יודעים שיעשו כל דבר לעקום בלי שיבקשו ממני בקשה, בסוף יפול להם. אז אנשים הולכים עם אינטרס לפה, לשם, שמולה ושמול לך, וחנוק אותך, וחנוק אותי ושמולה, תגנוב אותי, גנוב אותך. העולם עקום, נכון? העולם של שקר. אז האדם כמה שיכול לעשות, ילך בדרך היושר, עשה כמה שהוא יכול. מי שיכול 100%, תבוא עליו ברכה, מי שלא יכול, שעשה כמה שהוא יכול. אז הקדוש ברוך הוא בשמיים מסתכל, מחפש כל מיני איזה יהודי אחד שיעשה משהו בלי אינטרס. ויש כאלה באים להתפלל, פחדים שעמוד לבותיהם, באים להתפלל. אז הוא אומר להם הקדוש ברוך הוא, ואם להתפלל ולא להתפלל, מה הקשר לעניין, מה הקשר, בגלל זה אתה בא להתפלל. אז אתה בא להתפלל בורא העולם כי אתה אוהב אותו, ואתה צריך לשמוע את הקדוש ברוך הוא, כי הוא אבא שלנו. אם אתה תתפלל לה בשביל משהו, אתה שומע דברי תורה, אתה רשם, כן, שמה שלך צמאה לשמוע, והקדוש ברוך הוא אוהב שלומדים תורה, ואתה שומע דברים טובים, אתה לומד תורה, ומקשיב, בלי שום מקבלה לי כלום. מקבלה להיות ברוחניות, בקדושה וטהרה, לעשות טוב לבורא עולם, נחת לבורא עולם. אחרי התפילה אתה רוצה לבקש בקשות, תבקש מה שאתה רוצה. אתה לא בא להתפלל בגלל שאתה בחיים למות באותו יום, יקרה לך משהו. ואתה מחזרת או שחלטת לחזור בתשובה, זה משהו אחר. אתה מתפלל לקדוש ברוך הוא. אדם שמתפלל לבורא העולם, הוא בא להתפלל לקדוש ברוך הוא, הוא אוהב אותו ומכיר אותו, ולהכיר אותו, תודה לקדוש ברוך הוא, שאני חי היום וקיים, ואתמול כמעט הייתי מת, ואני חי ברוך השם, תודה לקדוש ברוך הוא. תודה לבורא העולם, מודה לו שבא להתפלל. מה אמר, אתה מודה לו, אז למי תודה, לעצים, למי תודה? לכסף בבנק, בבנק משכנתא, למי תודה? אתה מודה לבורא העולם. אז אתה קם להתפלל להודות, איך תודה לו? בבית, לא, הוא לא מקבל, גם מקבל את זה אחרי התפילה, כן. לא מקום התפילה, התפילה זה מקום קורבן. אז הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, מה, כדי שנהיה כמו עכברים וחיות נאכל אחד את השני? ברא אותנו כדי להתפלל אליו, אם לא זה אז מה צריך אותנו? אז תהיו עצים, תהיו השובחים, תהיו אבנים. ברא את היהודים כדי שתפללו אליו, אם לא אז מה עושה בעולם, אז מה אנחנו עושים בעולם הזה? עוד דולרים בבנק, עוד נאכל אחד את השני, עוד לא צריך לנהל הבנק, שתתן לך עוד משכנתאות. אז מה נמצאים פה? נכון, צריך גם לחיות ולחיות, צריך כסף, והכסף זה נותן חיים לאדם וגם ימית אותו גם. נכון, צריך גם לחיות, אבל הקדוש ברוך הוא, אל תשכח גם אני פה, שאני אבד לך את הפרנסה, אני אבד לך חיים, אני אבד לך לא ליפול בדרך, אני אעשה הקרבה לטובה, הקדוש ברוך הוא, זה אסון, אני אקב לך בבית, אני כל היום מנהיג את העולם, אז מה, אתה שוכם אותי? שוכם אותך, הקדוש ברוך הוא, כי לא אומרים, אנשים כולו רואים אותו, שוכם. אדם מעדיף מה שהוא רואה באותו רגע, מרגיש. נחזור לנטילת ידיים בבוקר, אמרו לי קריאת שמע שומעת על הנשמה והאדם שיחלום חלומות טובים יקום בבוקר ערני וחי עם כוחות מחודשים וחזק. קריאת שמע יש בו כוח להחזיר את האדם עם כוחות מחודשים ואנרגיה טובה ובריאות טובה ומחשבות טובות והתעלות ברוחניות. אם לא, קריאת שמע כמו שצריך, בלילה השדים והרוחות ומזיקים כל מה שבאוויר בעולם הקליפות שאוהבים לוקחים את כל הטוב שבאדם נדבקים בו. אדם קריאת שמע, שום דבר יכול להתקרב אליו. יש לו מזוזות בבית, קריאת שמע כמו שצריך, קצת תורה, טס למעלה, מתמלא כוחות ענקיים, מזדכך וחוזר עם אותו כוח שנשאר בו בגוף, עם אותו נקיות הכוונה, חוזר עם כוח חדש ומחדש ועלייה ברוחניות. אז אנשים חושבים קריאת שמע עליהם, טס סתם, תעזוב מה זה. אין שם שום מצווה, אין שם כלום. מה קרה? מה? קרה לי פעמיים כבר, שלוש פעמים. מה זה ייתן לי? זה סתם. הוא חושב ככה סתם, כי הוא לא יודע מה המשמעות של זה, הרוחנית או הסוד שיש בזה. אז זה דבר אחד, דבר שני בבוקר שקמים, קם יושב, מודיע לפניך, ורץ ישר לנטול ידיים. עדיף כמה, אם זה קרוב לידך, או כל כמה צעדים לפי ההלכה, לעצור ולחכות, עדיף עושים בלי. אני עשיתי קיר, מחצים את הידיים. קיור עם ברז, זה לא בעיה. זה לא יפה, אבל זה לא יפה בחומר, אבל זה יפה מאוד בקדושה, ואתה... מה קיור באמצע הבית? מה זה מקלחת? מה אכפת לי מהחומר? אכפת לי שאני אקום ישר שנטול ידיים. הנטילת ידיים בבוקר, אתה בבוקר היצרה כולל נמצא בתוך הגוף של האדם, רוצה להרוג אותו. אמרתי קריאת שמע על המיטה,
אז זה יצרה של, של, של השינה, שכרמנה הנפש הבימית, אין מעט מאוד וגם חג כוחות מפריע. אז הבוקר כולם תמיים כי המתו בלילה, כל אדם בלילה עומד. פשוט עומד, מת אבל נושם. גם צדיקים שמצאים בשני עפר, הם לא מתים, ישנים. אבי שמה בר יוחאי, הרבה צדיקים אלה, ישנים. אבל הוא נושם, יש גוף, יש הכל, חי. הוא לא הולך בגוף, אבל הוא יושב, אבל הוא נושם. מי שיכול לחפור לבי שמעון בר יוחאי, לחפש בקודש, שם יצא אותו, חי ונושם, לא הולך, רק אבל הוא חי ונושם, הגוף, הגוף. והבן שלושה מלידו גם כן, אבל גם הוא צדיק. גם זה ששם בלילה, גם הוא בלילה מת, הוא גם נושם. אז אין לו נשמה, אז יצרה נכנס בגוף לקחת כוחות, ככל שהוא עומד. גם הוא שותף בבריאת האדם, יש האדם השותף איתו הנחה של השותף, והאדם הראשון, וחווה שלושה שותפים, והקדוש ברוך הוא בשמיים, תולד הנשמה ותולד רוח. כל ילד שנולד, נולד, הם נפש באמת, ונפש טהורה, ונשמה, מאבא ומאמא, שותף שלישי, יצרה. גם הוא שותף. הנחה של השותף דרכו נברא קין. אבל נולד בלי הנחש. אבל, כשנולד, נולד בלי הנחש. בלי שהאמא שהייתה קדושה וטהורה, לא הייתה כלום. אחר כך הנחש קינה וראה את מה קורה פה, מה זה הפריע להם. אז אחר כך נולד כאן מעורב נחש, נחש זה לא נחש זוחל. נחש זה היה כמו הבן אדם בדיוק כמו שאתה מביא עכשיו. ערבי, יהודי ובחורה יהודיה, מערב ביניהם. זה אותו סיפור כמו שהיה את הילד, מה נוצר לתינוק? תערובת. אחר כך הוא מסובך. אז קין נוצר בסיפוכים. אחר כך קין מה עשה? קינה מאח שלו, שהוא זך בתורה ונקי והקדוש אוהב אותו. ומדוד אותו שתי תיומות, קין נולד אחת, יום אחת. כבר על התחלת הקינה, בקין כאן נגישו קינה. קינה עוד היום אחרים גם של לחשוב. פרש, ראה את אח שלו ככה, יותר טוב ממנו והשם. הוא אוהב אותו ולוקח את הקורבן שלו והוא אוהב את קין, כאילו, את אבל הוא מחליף את אבא שלו, משך לתור של אבא שלו. הוא לא יכל לראות. קין אלה כולו מלאך המוות, יצרה נחש היה בו להרוג. אבא של קין מהנחש בא לקלקל את העולם. מה עשה קין? לא למד לחימה או איזה קראטה או ג'ודו או משהו. הוא אוהב כות חופשית. הוא לא יודע כלום. הוא ראה את אח שלו, נשך אותו בצבא שלו. נשך אותו, לא נשך אותו כדי להרוג, הוא לא יודע. נשך אותו להכיב לו. כאילו, נגידו שאני פה, איך אמרתי לו, הוא לא יודע כמה אתם מכות, מה, יצבוד אותו, הוא לא יודע לצבוד. מה זה קרה לבן, הוא לא יודע להיבן, רק נוצר העולם. מה היה אבא שלו ואמא שלו ושתי אחים בעולם, או האחיות שלהם, העולם ריק, לא היה כלום. נשך אותו, אבל לא היה שם אמבולנסי, ולא מכבי אש, ולא שום דבר. נחתך לו העורק הראשי, העורק מהצבא, באמת, יצא לו כל אדם. הוא לא יודע מה קורה, אתה חושב שהוא הולך לישון. אז הוא מת, גם אין מי שעשור לעצור לו בריד, עשור לו קשירה בעורף. אז נגמר, אחר כך קין, כל הדור של המבול, זה היה מקין. המתו כל הדור של המבול והעולם כולו נחרב נשארו. אחר כך השט, גם זה המשך של קין. אבל אשתו של נוח ואשתו של קין עשו תשובה גדולה מאוד, כמו אברהם שיצא מטרה. אז בבוקר, כשנוטלים ידיים בבוקר, נטילת ידיים כמו לפי לסירוגין, כמו שלפי מה שזה, לפי ההלכה בדיוק. זה כתוב. נוטל ידיים, אז הוא מגרש את כל הטומאה בידיים, מגרש אותה. עשה קריאת שמע טוב בלילה, ונישן, ישן כמו תינוק. תינוק בריא, יש תינוקים של כאב בטן, אז הוא ישן עד הבוקר. תינוק בריא, יושן טוב, קם בבוקר, נותנים לו לאכול טוב, יושן טוב. נוטל ידיים בבוקר, מגייש כל הטומאה שכל הלילה שהיה שם. אנשים, מה, אני נוטל ידיים, מגייש את הטומאה? מה, זה שטויות. בשביל מה נטלה מברז ישר? מה, גם נטול וגם נטלה וגם כל ה... מה אני צריך להם את זה ומה לא צריך לעשות? מה, אני פרימיטיבי? מה, אני אדם הקדמון? יש ברז, הם פעם, לא אין להם ברזים, אבל הם קדים, אז אין להם ברירה. היום יש ברז, מה הבעיה? מה הבעיה? היום יש מכוניות, אמרת לא יהיו. מה הסיפור? ממלאים ביד ימין, שמים פצצה בצד שמאל, שופכים על היד, ואחר כך ככה, ואחר כך כל הסירוגין כדי לנקות אותם.
אז קודם כל אתה מלא ביד ימין, כי היד החזקה, ממלאת ביד ימין, יד שמאל לוקח, מניח, לא נוגע, לא מביא ביד שנתיים ידיות יפות, שתיים, שם את זה שמאל, יד שמאל שהיא אטומה, אטומה מנקה את היד ימין, אז הוא נהיה עבד של היד ימין, עשית לה עבד של היד ימין, היד ימין נקה את הזרחה שבכוחות כפליים, כמה וכמה, וכבר עוצמה חזקה, אז מה עושה? ממלאת על יד שמאל, על כוח, כבר קיבלה כוח, כבר נהיה הכוח, קיבלה כוח מיד שמאל, מיצרה, אבל יד ימין, נכנע על יד ימין, שהוא נותן מים על יד, נוטל על יד ימין, אז הוא כבר נהיה חבר שלו, כאילו מה חבר שהוא נכנע אליו, אז פה נהיה כוחות כפולים, אז יד שמאל ידבר בלי יצרה, יד ימין בא מנקה את יד שמאל, ויד שמאל הייתה חדשה, כאילו אין כלום, לא פיזי, ברוחניות. אני רוצה שני הידיים כבר נהיות חדשות. זכות ונקיות, בלי שום תומה, בלי שום קליפה, בלי שום כלום. אז זה עוד פעם, ככה עוד פעם, ככה. אז זה הניקיון של הידיים. עכשיו, מה אומרים, מה, אז מה, בידיים מתמלא כל הסיטרה? אבל יש לנו גם כל הגוף, מה, קצת ככה בידיים, זה פתרת הבעיה? יודע היצרה שהידיים של אדם, הם פועלים, הם עושים את העבודה בפעולה הראשונה. אף אדם לא אוכל עם היד ככה, או עם הרגל, או... ואיך הוא אוכל? מיישר נוגע בידיים, נוגע בפנים עם הידיים, פנים לצלם אלוקים. כל אדם שנוגע בבוקר, בין תלת ידיים בפנים, הוא הורס את העיניים, את האוזניים, את השיניים, פצעים בפנים כי זה צלם אלוקים. כי זה פנים של הקדוש ברוך הוא יהודי, שהוא צל. דתי, לא דתי? אז לא דתי, אז יש לו קליפה גדולה, מדבר עם צלם קטן, עמום. דתי, נקי בטהור, אז הצלם יותר בולט בפנים, רואים אותו, אנשים גם רואים בפנים. זה לא הצבע. רואים את הפנים, גם שהוא יהיה לא חייב להיות לבן, כל צבע שהוא יהיה, אתה תראה אור בפנים. מרגישים את זה, לא צריך להיות נביא ולא מחכות שלו. אז נתינת ידיים בבוקר, כל התומה שבגוף מתאספת פה בידיים. גם האדם הראשון לצייר, כולו ציפורניים, מתאספים בציפורניים. אבל נגיד ככה, כל כך נביא, כי לא יכול להאמין שהאדם הראשון לא ציפורניים, לא האמין. תגיד, אמר לציפורניים, אגיד לך, לא מאמינים. לא מאמינים. לא רוצים להאמין. אבל כתוב, לא האמין לך. אנחנו נעשוך דיבורים. אז הידיים של האדם, בגלל שהוא משתמש בהם ישירות, נוגע בפנים, נוגע במקומות אחרים, אז לפני שהוא נותן ידיים, אז ישר התאומה מתלבש כדי לקחת לו קדושה מהפנים שלו. דרך אגב, בבוקר אדם כמה שם מתחיל לגעת הפנים, הוא מסיים לה לראש. נטילה את הידיים, לא נוגעים בשום גוף, לא נוגעים, לא מגרדים את הגוף. כל התאומה נמצאת פה בכמות אדירה של טונות, נבין את זה, בידיים. מה שאתה נוגע, אתה מקלקל. אדם עם השקעם נתן ידיים, נוגע בבן שלו שהוא יושן, הוא נדבק ממנו. הוא לא יכול לטפל, הוא לא יכול לטייר, הוא נדבק. זה היה גיל 13. מטמא אותו בחזרה. צריך לטור עוד פעם ידיים כמו בבוקר. אבל אנשים לא יודעים את זה. חיים ככה. בגלל זה אנחנו מדברים. ראשים וראשים טובים. אז אם האדם עכשיו נותן ידיים כמו שצריך, במקום אחרי כמה דקות מתחיל לחיות, שומע קריאת שמע בלילה, על הקדושה והטהרה, קם בבוקר ישר, נותן ידיים כמו שצריך בהלכה, מודה לפניך לפני זה, הולך לשירותים, לפני שירותים, כשהולך לשירותים, אחר נותן ידיים, לא, נותן ידיים, אחר שירותים, שירות בלבל, בלב שירות בלבל, זה בבוקר, מה שחיות, תעשה מה שאתה רוצה. אחר דרוק פעם ידיים, זה שירותים, של השירותים, זה לא כמו של הבוקר. יש כאלה, ההלכה אומרת, נתה, יש כאלה, אומרים, מספיק עם דרך הברז, יש כאלה, מי שרוצה להתזכך ולתאי את עצמו, טוב אם נתק עולם כמה שהוא יכול. אז זה כשאדם יהיה לו כוחות להתגבר, ויהיה לו כוחות רוח חזקים יום יום להתגבר, ויצאים לו קליפות ויצרה ומחשבות רעות וכל הדמרים שיש לאדם. זה יהודים. כך אדם גם יש לו חשק לגום הבוקר, כמה יש לו מוח חדש, ורוח חדשה, וחוכמה חדשה, מחשבה חדשה, הכל חדש, מתחדש כולו. כל בוקר יש יום חדש, כל בוקר אדם יש לו יום חדש. ואתה אומר לו, בלילה אתה עושה תוכניות, טוב, מחר בבוקר נראה מה יהיה יום חדש. מה יהיה מחר בבוקר? מה יהיה? יהיה יום טוב, הכל טוב. למה יהיה יום טוב? הקדוש ברוך הוא עושה רק טוב. כל יום הקדוש ברוך הוא מחדש את היום הזה מחדש. יש את האור הגנוז יורד, מנגד כל הקליפות של העולם כולו, בארץ ישראל הכי חזק, וכל יום חיים מחדש. בלילה אתה חושב שאתה, איך אתה נראה? בבוקר אתה בקושי קם, כאילו שרק עסקים על הגב, חמש דקות אתה קם את עורר, כאילו לא קרה כלום. עוד פעם, אתה עולה בתרשת ומתאר את עצמך.
בפרשה שלנו, ובחל עכשיו נקצר קצת, פרשה המדובה שהקדוש ברוך הוא אוהב למנות את עם ישראל. אז אומרים כל דבר סמוי מעין שורה בו ברכה. אתה מדבר אני ואני ואני ואני, בסוף אתה עין הרע תיכנס בך, לא מאנשים, אנשים חושבים של עין הרע, יש עין הרע זה, יש עין הרע זה, עין עקומה, עין עצמאלית, עין סגורה, גבות גדולות, קרניים יש לו, לא יודע מה יש לו, רדאר, מקם, אטום, בראש. זה הכל דמיונות. עין הרע באה לכל אדם שיהיה צרה בגוף שלו. צדיק פחות, כמה שיותר. יבוא משיח, אין לו כלום, אז ידע את העולם. עין הרע באה מהיצרה של האדם. לא מהיצר הטוב, את זה הטוב לוקח בעין הרע. בלי שיצא, הוא לוקח לך בעין הרע. אתה בית הכנסת, כולם בית הכנסת בכיפור, בראש השנה, 2,000 שקלים, 3,000, 3,000, 4,000, 5,000. הכל הזה סתם דמיון. הלך לו ברכה, הלך לו עלייה, הלך לו הכל. אז הלך ויזה, אבל שם לא קיבל כלום. כי זה עין הרע לקחו לו את כל הברכות שלו. אבל הקדוש ברוך הוא, תראה איזה גאוותן זה, תראה מה. תפתח לו את הספרים, מה מתגאה, יש לו הרבה כסף, אה? נבדוק מה יש לו. כסף יש, מצוות אין לו כלום. אז אנחנו עשו לו תיקון, לקחנו את הכסף של המצוות, צדקה מצרים ומוות. אז הוא מתגאה בית הכנסת, נותן 2,000 מ-1,000. יש כאלה בעשירים, בהרצליה פיתוח, בירושלים, במקומות אחרים, כל מיני מקומות. באים פעם בשנה בית הכנסת לקנות את פתיחת ההיכל, רק עשירים. 100,000, 200,000 שקלים. לקחו את כל הברכה מהקדוש ברוך הוא. לא לקחו שום דבר. מה חושב הקדוש ברוך הוא? מה שחר הלך איתו? משחק איתך סוחר וקונה ותמחות, אני אתן כסף ואני אוהב אותך יותר? מה פתאום? אין דבר כזה. אז מה כל העניים מסכנים לא יחיו? זה להם ברכה. רק עשירים, כמה עשירים יש? הרבה. ברוך השם, שירבו, כן ירבו. אתה מכיר את רובם. עורך הדין. נכון, יפה. אין קבלת כלם. שכחת על מה אני מדבר. נתתי לכבוד אבא שלי. אז הפרשה שלנו, משה רבנו, הקדוש ברוך הוא תספור את בני עם ישראל, הקדוש ברוך הוא כל פעם מונה אותם. למה הוא מונה אותם? כואב אותם. אז מה עושים? אז מה מונה? מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע כמה אנשים, כמה יש בני אדם בכדור הארץ, הוא לא יודע כמה יהודים היו במדבר, כמה זה מצרים, הוא לא יודע לספור. מה עוד צריך שמשה יספור לו? הספירה שבורא העולם אומר לספור, למנות, הוא פוגש כל יהודי ויהודי, פוגש לו ישירות, פנים מול פנים. כמו ביום כיפור, כמו ראש השנה, שעוברים כל עם ישראל עובדים לידו, עוברים לידו, במיעוט האור הנשמות. אז גם בספירה שהוא סופר, מונה את עם ישראל, גם כן זה כולל שמות של כולם. כל אלה שמונים אותם. אז אם לא כמו אבא עכשיו יש לו 10 ילדים, אז הוא, שלא יודע שהוא 10 ילדים. אבל אם הוא אומר, זה הבן שלי וזה הבן שלי וזה הבן שלי וזה הבן שלי, מסתכל לו בעיניים, מסתכל. אז הוא מרגיש שיש לו אבא בעולם הזה, שהוא חי. מרגיש שיש לו פה מישהו, הוא רואה בעיניים, מסתכל, בודק. זה דבר אחד. דבר שני, שמשה רבנו היה מונה את עם ישראל, אז היה בהתחלה מברך אותם, כדי שיהיה סמוי מעין, מברך כל עם ישראל, מביא עם כופר, איזה כלי, שמים אותו כלי בצד, ממלאים אותו כופר, או עוד כלי, או כלי אחד, גדול יותר, מחצית השקל, מביאים כופר, אחרי שהביאו את כל הכופר, מברך אותם עוד פעם, משה רבנו זה לא משחק, מברך את כל עם ישראל, בהתחלה בירך עשה מעגל סגר, נתנו כופר, שמו בצד, אחר כך בירך עוד פעם, סגר את המעגל, ניתק את הכופר מבני ישראל, ואחר כך הלכו לכלי, ספרו מה יש בכלי. ידעו כמה יש בני עם ישראל. עכשיו הסיטר המטומטם, מפגר. אני קורא לו מפגר, קורא לו, לא מבין כל כך. אז בכלי הזה, הוא לא מבין מה התרגיל שעשו. הוא מומחה בתרגילים, אבל יש תרגילים שלא מכיר אותם. שזה טהרה. סופרים יודעים כמה יש בני ישראל. ולמה הם נותנים כופר? כולם מכלי אחד, הכלי הזה זה עשייה, זה אדם עושה משהו. אז כל מה שיש בכלי, הכל נהיה מקשה אחת, גוף אחד, איש אחד. עכשיו זה מאחד את כל עם ישראל. נכון מהגיל 20, אבל זה מאחד את כל עם ישראל, זה בתוך כלי, מאחד את עם ישראל.
וככה סמוי מעין. מי יודע כמה היה, מה היה, משה רבנו סופר, מי שסופר אותו שם, לא יודעים מה שקורה. אז העין המזיק, היצרה שבא להזיק לאדם, שכאילו הוא שומע שסופרים, הוא לא רואה, הוא לא מזיק. כשאדם שוקח בעין הרע, אדם צריך להיות, שלא יקחו אותו בעין הרע, הוא צריך להיות בענבה. אם הוא מתגאה ומתרברב, אני, אז באיזה שלב פוגעים בו אנשים. כי אנשים, יש להם יצרה זה קנאי, אמרנו, קין הוא קנאי. קינה מהשוצר הרוג אותו. אדם קונה בית, או עושה חומה, או קונה רכב, או קונה משהו, לא משנה מה שהוא קונה, לא משנה מה שהוא קונה, מתלבש. אז היצרה של קין, שנבין, הקינה מתחילה להתעורר, באה קינה, חיה קינה, באה רצח, באה סינה, באה... מקנה מאדם, חבא סינה, חבא סינה, בוא זה להרוג אותו. זה בשלבים. אז שאדם רואה, אדם קונה ברכה בימי כיפור, 200 אלף שקל פתיחת היכל, אז זה שוב ממה, מקנה ממנו. לא יצרה טובה, יצרה, מקנה, משגע אותך בזכר. אז מה קורה לאדם הזה מסכן? אז הוא, האדם הזה חשב שהוא קנה פתיחת היכל 200 אלף שקל, אז כולם מסכנים לא יקנו, עקו. פתחת היכל עכשיו אומר שיש לי שנה מלאה כסף, ואני מיליארדר. אז הקדוש ברוך הוא אומר ליהודי, הפה של היקר, כל אלה אומר הקדוש ברוך הוא, כל אלה שאומרים את המזמור, ומתפללים לבורא עולם באותו רגע שהיכל פתוח, כולם מתברכים, ב-100% לא פחות ממנו, אולי הוא פחות גם. הוא עשה מצווה, פתח את היכל, זה המצווה שעשה אותה. הוא לא פתח את הבנק הבינלאומי של השמיים, הוא קיבל את כל הכסף. לא פתח כלום. חשב כך, אז אם הוא עשיר, אז ככה כולם יגיד לזה, נתן כסף 200 שקלים, 300, כולם דברים עליו, כל השכונה דברים עליו, עד שהוא הורגים אותו, שמחיים אותו, שקורא לו משהו. אז הוא יכול להתנפח עוד יותר. אבל בברכה לא קיבל כלום. אז כל מי שהעשיר, אז יהיו לו ברכות, אז כל מי שהוא כסף ופרטי, אז מסכנים, כל העניים לא מגיעים לחיות. רק מי שלו כסף, הולכים לו, אופי מתאים, מה שאפשר, כמו שכל אחד. עושים מה שעושים אפשר לעשות. אז זה אנשים סמוי מעין שאוהבו ברכות. אז הרבה יגידו, טוב, אז איך יעשו במחיית ברכות? אז איך יהיה עכשיו? מה בקודם? מה איך עשו? זה בעיה. אז כדי שבית הכנסת הזה יהיה לו כסף, אז הם עושים מה שהם עושים. אז הקדוש ברוך הוא לא יכול רוצה כסף, לא יקנו אותו בכסף, לא קונים אותו בכסף. לא מעניין אותו מכסף בכלל. תקנו אותם כסף, לא קונים אותם בכסף. אתה פותח את ההיכל, כל הבית הכנסת מקבלים ברכה וישועה והצלחה בכל. מי שלא ידע, שידע עכשיו, מפרסם את זה בכל העולם. מרים, עולה עלייה לספר תורה, לא אוהבים ביניהם, אין רב בשבת, אסור לא אוהב בשבת. כל מי שרב בשבת, מפריע בבית הכנסת בשבת, השם ישמור כל השבוע, מה יהיה לו, מה יהיה כל השנה, ומה יהיה לילדים שלו. זה לא אני מאיים עכשיו חס ושלום. אסור בשבת לדבר שום דבר, זה לא יכול. אם אדם עולה להתחרות ביניהם, לקחת העלייה ולקחו אותה ועלה עם הקפדה של אנשים, הלכה לו העלייה, סתם עלה. זה שוויתר לו ועלה, הוא קיבל את הברכה, אנשים לא יודעים את זה. אין פה איזה מלאך טוב בכתבה. זה שלא עלה קיבל את הברכה, וזה שעלה לא קיבל כלום, לא יודעים. לקחת בכוח ברכות, בכסף וכוח, לא הולך את זה בורא עולם. יש דרך ארץ. לפני הכל. בטח שהקדוש ברוך הוא מוכן שיתפללו אליו קופים או חיות. יש שיתפללו אליו בני אדם, לא בעלי חיים. אז אם רבים על הברכות ועל העליות ועל כל המלחמה עושים ביניהם, אומר מה חיות פה? תעלה 100 פעם לספר אותו ותחבק אותו ותנשק אותו, שום דבר, הכל סתם. ולעבוד עליהם. אז זה הקדוש ברוך הוא דרך חץ קדמה לתורה. יש מריבות, תעלה אתה, ברכה והצלחה. הוא עלה הוא בעצמו. לא פיזי, אבל בשעים הוא עלה. אנשים לא רואים את זה. פתחת היכל, וזה שקנה את פתיחת היכל, שכל השנה ברכה והצלחה, הוא פתח, עשה מצווה, ואלה שבקהל קוראים את המזמור הזה, מבקשים בורא עולם בזמן פתיחת היכל, הם מקבלים 100% ואפילו יותר ממנו את הברכה. אז הם לא שילמו כלום, אז לא, שקל אחר כך, 2 שקלים. לא משנה, אז אנחנו קונים אותו בכסף. שקל ומיליון שקל, בשם אותו דבר. גנב שקל וגנב מיליון, בשם אותו דבר. מה זה שקל? מה עושים? חשבון לשקל בשמיים? הפעולה עשית זה גניבה. אז התאווה של מיליון יותר גדולה. אז תשלם על התאווה. אז שקל זה לא יהיה לנו בהרבה תאווה, אבל גם זה גניבה.
קופת צדקה בבית הכנסת אסור לקחת ממנו לגנוב אותם, כי מי שגונב מקופת צדקה הוא מתחייב בנפשו, בגלל שאדם שנתן צדקה ניצל ממוות. מי שלקח את הכסף הזה ולא הלך לבית הכנסת או לאברכים או לתורה או למעשים טובים או לזקקים או לחולים, לא משנה, הלך הכסף הזה, הוא לקח את זה, גנב את זה באיזה מקום או תרומות, הבן אדם הזה בסכנת נפשות כל השנה, כי הוא האדם שם כסף כדי להציל את עצמו, וזה שגנב את הכסף, אז לאן הלך לזה? אז הוא הולך חרון, הלך כפרות. בגלל זה אסור לגנוב תרומות, לא קופות צדקה בית הכנסת, והפוך, תתת יותר. ואם פרעת 10 שקלים, תשאיר 11 שקלים. לפרוט, יש לך נייר 10 שקלים, עכשיו אין נייר, לא אוהב אותו, עכשיו כבר זה. 20 שקלים פרעת, תן 21 או 22, תחזיר 22, לא 20. שלא יגידו למעלה, הוא עשה איזה קומבינה עם השקלים. מעשר, מעשר. אז זה הקדוש ברוך הוא, על מנה את עם ישראל, אז כל דבר שאדם עושה בסתר, שולה בו ברכה. אדם נותן, בזה אני מסיים, אדם נותן כסף לעניים, נזקקים, 100, 200, מה שרוצה לתת, 30, לא, לא משנה כמה נותן. אם נותן לו בסתר, ואף אחד לא יודע מזה בעולם, רק הקדוש ברוך הוא יודע מזה, יש לו ברכה, כאילו נתן מיליארד שקל. כאילו. לא נתן, כי אין לו. נתן מה שנתן. 20 שקלים, 100 שקלים. כי הוא עשה בסתר. הוא ובורי העולם ראו את זה. אז זה מצווה הגדולה ביותר בעולם. אין מה, זה מלווה, תצדקה, תרומה, לא משנה מה. עשה להציל אדם מסכן, הם לא צריכים לאכול. הם לא נזקקים. חיים, הילדים, המצב לא טוב. יש גם ברא הקדוש הוא גם את העניים, גם את העשירים. ברא ככה שהעשירים יהיה להם ותנו. העולם, עולם חסד בנה, אין חסד בעולם, נחרב בעולם. איך נברא העולם? דרך אברהם אבינו, חסד. לפני זה לא היה חסד. לפני לא, הרגו אחד את השני. נולד אברהם, אכלו אחד את השני. אכלו רק אכלו באוכל, אכלו את הכסף, את אשתו, את הילדים, את המשפחה, אכלו אחד את השני. אברהם אבינו נולד, מה זה אברהם אבינו? בחסד לעולם. מה זה חסד? עברו אנשים, נחזיר אותם בתשובה, נותן להם לאכול לשתות, אומר להם, נכנס להם מקווה שלו, נותן להם, תאר אותם, מגרש את כל האלילים, אומר, לא טובים, עשה חסד, אבל לא עשה גבורה, היה לו חסד. חסד, חסד, חסד. אז בנה, העולם נבנה דרך החסד של אברהם אבינו. אם לא היה אברהם, היה עולם עוד פעם טוב בו. אחר כך בא הבן שלו, זה גבורה, זה הדין. אז חסד ודין עובדים ביחד, חבר יעקב, שמחבר שני את כל הגוף, ימין ושמאל. אז אברהם מביא חסד לעולם, מביא שלום לעולם, עולם חסד לבנה, בגלל זה יש עניים, יש עשירים, יש כל מיני דברים, יש חולים, יש בריאים, יש חכמים, יש לא חכמים, יש תמימים, יש לא תמימים, יש כל הסוגים, כדי שזה ישלים את זה שהעולם משתעמם. אם כולם הם עשירים, אז מי יתגאה על מי? או שמי יעבן לבוא? כולם עשירים, כולם יש להם מכוניות עכשיו. כולם יש להם מכוניות שמיליון שקל קולות, כולם. כולם יש להם בית 400 מטר, כולם. אז מה? כלום. זה אין, ובכל שהגאווה היא תגידה נגמרת. אז אברהם אבינו בחסד לעולם, רץ על האנשים לקבל אורחים לבית, היום אתה בורח מאורחים, אברהם לא צריך היום. היום אתה לא הולך בא ואומר, תגיד, אתה בורח, יוצא מדלת השנייה. היום בונים בית, דלת, קדימה בית אחורה, דלת, זה נקרא דלת פילוט. לברוח מהפצצות. המטוס יכול ליפול, אז בורחים בדלת מהכנף אחרת. אז הוא נפלט במקום אחר, ויש כאלה עושים גם חניה אחורה וחניה קדימה, ואוטו קדימה ואוטו אחורה. כל התוכניות שבעולם, רק שילך אוטו עושה בדרך, אבל כי אין לו זמן ממהר. כל האטום בדימונה נמצא על הראשו. צריך להביא את האטום בעולם. אולי האורח הזה בא להציל אותו, הוא בא לפגוש אותו, אולי בא להציל אותו, מה אתה יודע? לא, היום בסכנה, כי יש גם אנשים עבריינים, פושעים, אז אנשים פחדים, זה נכון, היום יש להם סיבה להגיד לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, יש פושעים, מה אתה רוצה? אין לי רוח הקודש, תראה רוח הקודש, נבדוק מי זה. תן לי רוח הקודש, אני אגיד לך, איך אני אעשה? מה אני, על הבוקר יבוא עם הקומן, הוא יבוא עם סכין, מסוכן, אז אנשים דיית פילות, אמא. אז ריבונו של עולם, אז כל העכבה לטובה בעולם, כל העכבה של כל האדם, וככה יש בחירה של האדם, ואין וקום בין הקדוש ברוך הוא לבן אדם,
האדם, מה שחושב, מה שמתכנן, מה שבוחר ימינה ושמאלה, טוב ורע, הוא בחר לעצמו את הצרות שלו, הוא הביא לעצמו את הצרות שלו, הוא הרס את עצמו בעצמו, כל הצרות של האדם באים מעצמו ומעצמו ורק מעצמו, ולא מהקדוש ברוך הוא, ולא מהשכינים, הוא עושה לו את הצרות בעצמו, לעצמו, לעצמו, את כל הצרות שבעולם הוא עושה לעצמו. ואם הוא מגיע למצב כזה של בעיות, שישתוק, יגיד תודה רבה, הקדוש ברוך הוא, ויאך תקן את עצמו, שיהיה בן אדם. אבל מה שהיה מת, לא יכול לעשות את זה בחזית הגלגל. עוד הוא קיבל מכה, מה שיעשו לא יעזור כלום, גם שיעליף אותו חדש לא יעזור כלום. קיבל משום מכה ונשבר לו רגל, תמיד כל החיים יקבל לו רגל. אין מה לעשות. אז הבן אדם צריך להבין שמה שהוא בוחר זה בידיים שלו. ומה שאחר כך, מה שלא בחר, וכל מה שקרה בא מולו, והוא לא יודע מזה כלום, זה מהקדוש ברוך הוא. כל דבר, מזבוב ומיתוש שעקץ אותו, וכל דבר שבעולם שקורה לאדם, בלי ידיעתו, זה 100% מהקדוש ברוך הוא, לא 99, 100% מהקדוש ברוך הוא. 100% מהקדוש ברוך הוא. כל דבר שקורה לאדם היהודי, יהודי מדבר שהוא יהודי, הכל מה שקורה בלי ידיעתו, זה מהקדוש ברוך הוא 100%. אז היהודי הזה תגיד, מה ריבונו שלא מדבר איתו, עושה לי ככה? הוא היה עזוב בתשובה במקום, יגיד, הקדוש ברוך הוא מדבר איתי. מי מדבר איתך? שידים? בטח הוא מדבר איתך, אתה לא שומע אותו. הוא שומע אותך. אז אני אומר לך, אין קשר לדתי או לדתי, כל יהודי שהוא קורא לו משהו בלי ידיעתו, זה מהקדוש ברוך הוא. אז תגיד, מה, הקדוש ברוך הוא מתייחס לכל הבני אדם? כן, יש לו גם מיליארדים שמלאכים בשמיים וכוכבים עד בלי סוף. וגם הבא בים בעלי חיים, וגם ביבשה, וגם בני אדם, הוא דואג לכולם. אז המוח שלנו קטן, מאוד, אין לו שכל, השכל שלנו קטן. ומהם ממה שלומדים, לומדים מקצוע רופא, בשחייתר עורך דין, לומדים משהו, או מצטלטור, לא משנה, זה לומדים, אתה לא מתאמן, אתה מנגיד את המוח, לומד, בסוף אתה יודע מה שאתה יודע. כל אחד לומד משהו מתרגיל. אז הקדוש ברוך הוא, כל מה שבא לאדם בלי ידיעתו זה מהקדוש ברוך. בלי ידיעת, עוד פעם, אין וקום. בחרת ימינה ושמאלה זה אתה על אחריותך. מה שבא לך בלי שאתה יודע זה מהקדוש ברוך. אתה שם 200 ותגיד זה מהקדוש ברוך, זה לא. תשמע, תפוץ מקומה רביעית, תגיד ככה הוא רצה, אז אתה רצית. אתה לא עשית 200, אתה לא עשית את זה בעצור, אתה לא יודע להבין, כי אתה. אם הבלמים באוטו נקראו הבלמים, זה לא אתה קראת אותם, אתה לוחץ ולא לעצר האוטו, זה מהקדוש ברוך הוא. אבל זה שם 200 או 400, את האוטו לא עוצר, זה אתה, הבעיה שלך. זה לא הנהרה ולא מזיק. זה לא עונש, בוא שאני לא מעניש. אנשים מענישים את עצמם בעצמם. האדם, מה שיעשה האדם יחזור אליו טוב ורע. כל אדם מתכנן כדמידה, תעשה רע על אנשים, יחזור לך רע. תגנוב וגניבו אותך, תשקר, תשקר עליך. תעשה שטויות, תעשה שטויות. תרמי אנשים ירמו אותך, לא עכשיו, לא מזומן באיזה שלב. רמית הערבי גם ירמו אותך, אז אל תרמי לו ערבי ולא יהודי, לא אף אחד. תלך ישר, אתה יודע מה, הקדוש ברוך הוא, מעזוב אותך מכל ה... חסכת, רמית מישהו, חסכת עוד קצת כסף. אתה תשלם את זה ריבית לריבית, מתי? הוא יחליט. הוא יחליט מתי תשלם הכל. לא יעזור לך כלום, אתה יהודי, זה בעיה. זה הדבר הכי טוב בעולם, אבל יש התחייבויות, זה היה להיות הכי טוב לקדוש ברוך הוא. אז כל דבר שקורה לאדם שנעזור עוד פעם, זה בלי ידיעתו. זה מה הקדוש ברוך הוא, אותו מניע, מקרר את כלכל, הוא הולך בבית, השעה נתפס, אז זה לא בא, הרופא ברח מבית שיניים, אין לך, אין תור, הגעת לחצי, הרופא לא נמצא. זאת אומרת, מה, שהגעתי לרופא שלנו, חיכיתי לו כמה חודשים, והוא לא בא. הוא לא בא, הם לא מודיעים מה קורה פה. במקום להגיד, תודה רבה, הקדוש ברוך הוא שהרופא לא בא. אז אתה מקלל את כל המחלקת השיניים, מה הם נוכלים? אז הקדוש ברוך הוא אותך, למה? הרופא הזה אולי שיכור, אולי היה מאוד לך, עוקר לך שם טוב, לא טובה, אולי מאוד לך עצב מהמוח, הדרך המעשפה עקום כל החיים, אולי קורה איזה משהו, אז הקדוש ברוך הוא מציל אותך, אז למה אתה הולך לשלילי כל הזמן? למה לשלילי ולרוע וככה שונאים אותך? למה? אתה עושה בדיקות עיניים, אוזניים, לא שאני עושה לייזר, נקן את העיניים שיראה טובה. הרופא הזה שאתה רוצה אותו, לא בא, תחול לך עוד חודש, עוד פה, זה לא בא. קבל את זה באהבה, לא אני אלך למישהו אחר, אבל זה עשה לך הקדוש ברוך הוא ככה בכוונה. זה מהקדוש ברוך הוא. הרי בעל ואישה זה הם בעצם הרבים, זה לא מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שלום, עושה רק שלום ורודף שלום ורודף רק שלום. הבני אדם הרבים ביניהם בעל ואישה זה בחירה שלהם. אברהם אבינו מתייחס לעולם
עולם חסד יבנה, בלי שאבא אבינו מביא את החסד העולם, העולם לא יקיים. דרך החסד, אחר כך בא הבן שלו יצחק. אם היה גבורה ודין, העולם גם לא היה מתקיים. אז קודם כל טוב בעולם. זאת אומרת, האדם של ילדים בבית, הוא מחנך, נותן להם לפנק אותם, קונה להם גלידה, בגדים, נעליים, הכל בסדר גמור, תהיה איתם. זה נקרא חסד, אוהב את הילדים, הכל טוב. אבל הוא צריך גם גבורה, דין. מה זה דין? לחנך אותם. זה לא מכות הם ברזל חם או מכות הם שוט, חס ושלום. אסור לתת לילדים מכות בכלל. לטוף, הוא מכה ככה על השביית, רק שידע שאתה... תראו איזה גיל, גם זה לא שיש דיבור ודבר ומבין מצוין. אתה מרגיע אותו למכות, הוא רוצה מכות יותר גדולות כל פעם, גודל המכות. לא כאב לי, לא כאב לי, עשה יותר כאב. אתה מדבר איתו, מסביר, לא מבין. כאילו, מרגיש מבוגר, אתה מדבר איתו. גם מגיל חודש. אתה יכול לדבר, אתה מבין הכל. רק הוא לא יכול לדבר. כאילו, לא, אז הגיע הזמן שלא לדבר, אתה מדבר לאט לאט. אז מריבות בבית זה בא מאדם, הבעל והאישה. האדם שאתה שיהיה לו פרנסה טובה, חיים טובים, מדבר עם בורא עולם יותר טוב מכל הטוב שבעולם. אבא שבשמיים, אני רוצה פרנסה, כסף. למה השכן שלו אותו ואני לא? זה גם אני רוצה אותו כמו השכן. הקדוש שלו יגיד לו כך, אין לו בעיה. אבל דבר אמת. אל תקנה מאף אחד, תבקש ממנו, אל תגיד על השכן כלום, שיהיה בריא השכן. עזוב אותך מהשכן, אני רוצה אותו גם כן. אני רוצה, בילדים אין ילדים. יש ריבונו של עולם בשמיים, מדברים איתו, מקבלים הכל. הקדוש ברוך הוא עושה, לא קמצן, לא בתרופות ולא בכסף ולא פרנסה ולא בחיים, מתוך אגן לחיות 200 שנה, אין לו בעיה, כלום, לא מפריע לו כלום. מה אתה מפריע למה אתה חי בעולם הזה, שם ברא אותך, שכדי להרוג אותך. רק אנשים יש להם עורכים לא בסדר. ריבונו של עולם תחיה גם 200 שנה, הוא ישמח בך. לך בדרך היושב באמת, יהיה לך ברכה עד בלידה, יהיה לך עקום, מה אתה מחפש אחר? אז השלום בית ובעל ואישה זה אין טוב טוב בזה בעולם, זה הבלכה של ילדים, הפרנסה בכל. מי שטעה, טעה, עשה טעויות, נגמר הסיפור. בלי אבא או שילמד או שיהיה נס. בזה אני מסיים. נכתבה, יש כמו עמוד, מישהו אמר לי וכתבו באיזה מקום שהכלכלה של ישראל עולה ועולה ועולה כל הזמן. כתבו עכשיו. וכל הכלכלה בעולם הולכת ושוקעת. ובזה ביפן הבניין של הקור האטומי, סתמו אותו, עשו אותו משהו אחר עכשיו. באמריקה כתב איזה כתבה באיזה עיתון, גלובוס, כתבו, שבעוד 5 שנים עד תבואו לפקוד שאתם לא קונים בתים עכשיו באמריקה. איזה יצרה עובד, איך עובד יפה מאוד. איזה חכם היצרה הזה. אל תבכו עוד 5 שנים שהבתים יעלו פי 10 באמריקה, ואתם השקעתם כסף על הבנים. איך הם עובדים, איך הם פרסמים את השוק באמריקה. אמריקה, עוד לא תעזור כלום. היא תלך ותקסוס ותלך, שתיגמר. יהודים יהיו עוד שם, היהודים תיגמר. היהודים יעזבו ותתאושש. יעזבו כל היהודים באמריקה, אמריקה תתאושש ותתחזק. לא תחזור לכסף, גם יפן נגמרה. אז הרבה שיפרסימו, יקנו בית ב$50 מיליון, ועוד 5 שנים מעלה $500,000, $1,000,000, $10,000,000. זה הכל דמיונות, לא יקרה כלום באמריקה, תלך ותדעוך מיום ליום. שיפסיקו לפרסם פרסומות בשביל האינטרס שלהם. שיפסיקו לפרסם פרסומות בשביל להרוויח כסף על חשבון אנשים מסכנים. לא עושים את החיים. אסור לעשות בהם כאלה. בסוף יענש שפוגע בני אדם, שגעים אנשים לקנות בתים באמריקה, ועושים את המשפחות החיים שלהם. בסוף הוא עוזר משם, אין לו ביקוש וחיים, לביטוח לאומי לקבץ נדבות, או משהו באיזה מקום. אין, אמריקה, אירופה, רוסיה, הכל נגמר. יהודים שם באמריקה יבואו כולם לבית ישראל, כולם יבואו לבית ישראל. אז באמריקה טורנדו שם חוגג, כבש את המקום, פוגע במקום למקומות, רוחות קשות, שהמשיכו להגיד, חלקים את ישראל, שלום פה, שלום שם, המנהיגים שלהם לא נכונים, הפלסטינאים. המנהיגים לא בסדר, אפשר לסמוך עליהם בכלל. אז אובמה דיבר, הוא דיבר. נתניהו דיבר, דיברו מה שדיברו. אבל בסופו של דבר הקדוש הוא קובע בתוך הגרון שלהם. אז היהודים צריכים לעשות האחדות בעם ישראל, הרבה תפילות, שיתבדלו כל הגזיות האלה. אם כל יהודי לא אכפת לו, ילך לישון, לא אכפת לו, יסמוך על הרב הזה, יסמוך על הסבא שלו, יסמוך על כל מי שיסמוך, על מי שיסמוך. בסוף כולנו יהיה בעיה. אז אומר הקדוש ברוך הוא בסדר, אין לכם כוח להתאחד,
לפחות יש שלום בית בבית שלכם. יהיה שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם, משברך אבותם הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה ואלישע. וברך משמור ונצור ועזוב ורומם יגדל ויצליח, נצא מעל הכבוד כל עם ישראל, שוב באחדות, אבא ביניהם, שלום ביניהם, ויחזור כולם בתשובה שלמה, ויגדם שלום בית לכולם, ופרנסה בשפע, והגנה בשמירה, והתחזקות בית השמיים. וחיילי צה"ל שמוגנים ושמורים, ויסעו לשלום ויחזור לשלום, וכל מה שתצליחו, וגלעד שליט, אנא הקדוש ברוך הוא, שיהיה פתח השבוע הזה, שיהיה פתח לשחרר אותו. שכל הקהל הקדוש הזה שלהם ברכה, בהצלחה, בריאות טובה, ותנה, פרנסה טובה, שתמלאו כל בקשתכם לטובה וברכה. יגאל הברחמים, ותגלה מלך המשיח, ברכים גדולים. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך וחונקה, ישא אדוני פניו אליך ושמחו שלום, ושמו את שמי על בני ישראל, פניו עליכם. אדוני עוזר עמו ייתן, אדוני עמו שלום.